בשיעורים, מה תמיד אני אשם? וכל תמיד שאני פה מהאשם. אשם. מה אומר? מה אתה אשר, אחי? לא שמעת שגם את זה פוצצו? די, נו, יאללה, הביתה. לא, מתן, מה יהיה? אמרנו, הדבר הכי זה להחזיק בירות, שתייה. מחזור סמך על הביט. מסיימים פה 6 שנים. תעשה לי טובה, תעזוב אותי הרב, כל שמינית שני הולך למעורב, לא לומד לבגרויות, שם עצן, עזבו אתכם שטויות, כל אחד פה הוא סטלן, לן, כולם חזזים עם הרב קופמן, מן, כל תלמיד שלומד פה התייאש מזמן, לן, כולם חזזים עם הרב קופמן, מן, כל תלמיד שלומד פה התייאש מזמן. בשיעורי מתמטיקה תמיד קשה לי, האוכל פה מגעיל אני מזמין יודלי, בשיעורי כמה תמיד הכיתה ריקה, נתן הבוחנו כמו הלוקה, לתפילות בבוקר אני לא מגיע, והרב מימון מהבוקר כבר מזיע, הכסף פה בישיבה נגמר, מזל שפה אני לא נשאר. אז תעשה לי טובה, תעזוב אותי הרב, כל שמינית שני הולך למעורב, לא לומד לבגרויות, שם עצן, עזבו אתכם שטויות, כל אחד פה הוא סטלן, לן, כולם חזזים עם הרב קופמן, מן, כל תלמיד שלומד פה התייאש מזמן, לן, כולם חזזים עם הרב קופמן, מן, כל תלמיד שלומד פה התייאש מזמן. אז ויקי פה צועקת כי זה מה שבא לה, לא שואלת שאלות כמו איך וכמה, שאומרים בו לכדורגל לא שואל למה, הרב מלאכי פה מי שהישיבה כמה, 6 שנים אני כבר פה נודר, שום מורה איתנו לא הסתדר, בחודש לא הגעתי ואני בסבבה, אחר בגרות חייב להתפלל לקאבה, הוא נותן עבודות לא מפסיק בלופים, כל רב שני פה נראה כמו מהחותים, סתם תכלס החיים בישיבה הם תותים, הוא נותן עבודות לא מפסיק בלופים, כל רב שני פה נראה כמו מהחותים, סתם תכלס החיים בישיבה הם תותים. תעשה לי טובה, תעזוב אותי הרב, כל שמינית שני הולך למעורב, לא לומד לבגרויות, שם עצן, עזבו אתכם שטויות, כל אחד פה הוא סטלן, לן, כולם חזזים עם הרב קופמן, מן, כל תלמיד שלומד פה התייאש מזמן.